סבא ונכה צה"ל, אבל אני לפעמים... אני תמיד כל החיילים אחריי. בוא נע. הוא מזומס לנצולים. רגל אני... שלוש, שתיים, אחת, צאו לדרך! שימו לב לבלונים למעלה, איזה יופי! אתם יכולים להתחיל לעשות ליגה כזה? העיר חיפה מזדהה עם העיר בוסטון! מה אתה מרגיש? אני מרגיש עייף, מרוצה, שרצנו לכבוד ניצולי השואה. אנחנו נותנים יד עזר לניצולים, והיום עשיתי את הרגליים שלי עזר לניצולים. אני חושב שלניצולים מגיע את הכל לתת, ומה אני הייתי יכול, במשהו קטן להתאמץ בשבילהם עם הכאבים. אז בתור נציג של עמותת יד עזר לחבר, אני מרגיש נורא מסופק. תתראות בשנה הבאה.